ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום גם מיכאל אנקרמן וגם רבי יוסף, מה שלומך? רבי דניאל בן יוסף, ברוך השם, מזכיר לי תמיד יוסף הצדיק, דניאל בן יוסף, ברוך השם, תמיד כיף להגיע לרדיו ולראות, כן, הרב דניאל, מיכאל, זה מלאכים, נכון? ברוך השם. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרשל"י צפת עם תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת כי תישא תשפ"ד. כן כן, אנחנו נהיה פה בעזרת השם עם נושאים שאני חייב להגיד מצאתי אותם מרתקים, באמת מרתקים, עם הרבה תובנות והרבה ניסיון להבין רגע איך חשבתי בצורה אחרת. אבל אני רוצה להודות גם ליהודי קדוש בשם שגה וגם למורנו ורבנו שפתחו את עיניי, ואני מקווה שזה גם יעורר אתכם. בוא נתחיל עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל אליהו. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? אני מרגיש חודש אדר, מרגיש שמחה, למרות שאני גם מרגיש תפילה גדולה. אתה בתפילה מתפלל וגם אומר תודה לקדוש ברוך הוא על משהו, חסדים שהוא עושה איתנו, ממש חסדים עצומים, וגם תפילה לחיילים, לחטופים, לפצועים, שקדוש ברוך הוא ייתן עם כלביא יקום וכארי יתנשא. אמן אמן ואמן. הרב, אנחנו כן בזמנים באמת מיוחדים. סיימנו היום מסכת בבא קמא, הרב, ברוך השם. עם ישראל, גאולה זה בא יחד, בא ביחד. זהו. גם קיבוץ, גם תורה וגם קיבוץ גלויות. אני מקווה שאבל בגאולה אנחנו בשער הסופי ולא בשער האמצעי עכשיו בא במציע. נכון. ברוך השם, אנחנו מתקדמים. הזדמנות לקרוא לכולם להתחיל דף יומי, רב. כן. בהחלט, זהו, מחר בבוקר מתחילים בא במציע. ברוך השם. כבוד הרב. כן, אחי. פגשתי יהודי יקר ומתוק לפני, מה זה היה? 15, 16, 17 שנים בצפת. יהודי קדוש בשם שגה. שגה שמידלר, נכון? שמידלר. נכון? כן. טוב, ופתאום, זהו, הוא נעלם מעיניי, לא ראיתי אותו הרבה שנים. ופתאום הרב מראה לי השבוע, תשמע אבי, יש פה סיפורים מרתקים ששגה מסתובב בהרי ארץ ישראל ומספר סיפורים על כל מיני שמות שכולנו מכירים. כולנו מכירים רחובות שאנחנו רגילים לראות, הרחובות קוראים להם, אתה יודע, רוטשילד, שטרות רוטשילד, אתה יודע, שטרות רוטשילד או בק, ואתה יודע, כל מיני שמות של רחובות שאתה, אתה יודע, הגיע רוטשילד היום קשור להפגנה שהיה ברוטשילד, נכון? ופתאום לוקח אותך אחורה ואומר לך, תקשיב, כל מה שחשבת, כל מה שניסו לעצב לך במחשבה שלך על, על דמויות מסוימות, הוא מקום אחר. עכשיו, לי זה קרה פעם קודמת, הרב זוכר מתי? סיפרת לך על הרצל. נכון. הרב סיפר לי על הרצל, סיפר לי על, על הספר של דוקטור וייס, ופתאום נפתחו עיניי. ופתאום הוא להבין שהרצל היה מונע כולו ממקורות קודש. רצה לבנות בית מקדש, הרב. זה הכי קדוש שיש. מדהים. ואתה מציעו לנו אותו כאילו הוא הכי מתפקר שבעולם. למה זה? למה? מנסים לשטוף את המוח, מנסים תראה, אם זה מגיע מקום שבו הם רוצים לבוא ולשים דגש על צד מסוים של בן אדם, בסדר? דוגמה, כולנו עומדים בלוויות, נכון? ושומעים על, על הבן אדם, אז כל אחד תופס צד אחר של בן אדם. יש בן אדם שהוא גם היה בעל צדקה וגם בעל תפילה וגם בעל קורא וגם מכניס צורכים וגם מחנך דגול וגם בסדר? וכל אחד בא ואומר, שמע, מבחינתי הוא היה מחנך חבל הזמן, ולא מדברו על זה שהוא היה גם בעל קורא טוב.
בסדר? לא מדברו על זה שהוא היה גם בעל צדוק הגדול. אבל אני שואל את עצמי, האם זאת הסיבה? שפתאום אדם אחרי אדם אחרי אדם די עוזבים ולא מסתכלים על הצד התורני של הבן אדם, אלא מסתכלים על צדדים חיוביים מאוד. בסדר? חוזה המדינה ודאי, אדם מדהים שברוך השם נתן לנו את הרצון אולי את האומץ לבוא ולחלום על מדינת ישראל. אבל היו לו עוד הרבה צדדים, ומה הוא רצה לעשות שהוא מגיע לארץ ישראל. או כל מיני אנשים כאלה, אנחנו נשמע עוד רגע מרב שרגא. מה רב? אני רוצה לומר, בסיפור של הרצל זה הרבה יותר משמעותי, כי תמיד הדגישו את הצדדים האנטי-דתיים שלו. כן. ובאמת, הוא היה כל כך מחובר לשורשים היהודיים, שזה נתפס. הוא היה, צריך לזכור רק את הספר האחרון שלו, שבו הוא מתאר את הגאולה בהקמת בית המקדש השלישי. זה כל כך לא מתכתב עם איך שמציירים אותו. אבל זה רק דוגמה להבין, בן אדם שמסתכל על עם ישראל במובן רוחני, להיות אור ערכי רוחני מוסרי לעולם. זה היה בן אדם. אבל כל זה אני חושב מתגמד מול הסיפור של רוטשילד, שמורשה לי לומר, אחרי שהבנתי את הסיפור, הזכות שלו בהקמת מדינת ישראל היא לא פחות מהרצל, אולי יותר. ממש כך. פתאום שהבנתי את העוצמה של ההשקעה האדירה. 500,000 דונם אדמה הם קנו בארץ ישראל לפני מלחמת העולם הראשונה. 500,000 דונם. זה לא יאומן. אני למדתי מהסרטון של שרגא, ואחר כך הסתכלתי קצת, התחלתי ללמוד בעקבותיו. הוא תמך ב-46 יישובים בארץ ישראל, והוא היה אדם ירא שמיים בתכלית. אני קראתי את הנאום שלו, ובטח תמתנת שרגא הוא גיל לנו דברים יותר מדויקים, כי הוא חקר את הנושא הזה לעומק. אבל אני אומר לך, קראתי את הנאום שלו כשהוא היה בארץ ישראל. מדהים, הוא מדבר ליישובים, הוא אומר להם, אתם רוצים להחזיק מעמד, אתם חייבים לשמור תורה ומצוות. מדהים. ופתאום אתה שם אותו כל כך בצד, אז הוא לא, אני לא מבין, אני הייתי ראש הממשלה, אני חושב שצריך לשים אותו במרכז, לא פחות מהרצל. האמת היא שרוטשילד יש לו מקום מאוד מאוד מרכזי. השאלה מאיזה כיוון? השאלה מה מסתכלים? על הכסף. בדיוק. לא על הציונות שלו, אולי על הציונות כן, אבל לא על החלק, על החלק האמוני שלו. הוא היה, אם נתקם אותו בסקאלה של הציבור הישראלי, אז הוא יהודי ירא שמיים בתכלית. אולי חרדי לאומי. ויותר. אנחנו נשמע. וזה המשך למה שעשה חמין, שהכתב סופר קורא לו צדיק, האדרת קורא לו הצדיק. אבל בוא נשמע את שרגא. מדהים. שלום, שלום. שלום עליכם, מה שלומך? ברוך השם נפלא, מה שלומכם? ברוך השם נפלא ביותר. רב שרגא, אני חייב להגיד שאני נחשפתי השבוע לסרטונים שלך. ואני מרגיש קצת רע, כאילו, בסדר, מאלה, אתה יודע, אני הבן אדם ה-100, 200, 500 שנחשף לסרטונים שלך, אז מאלה, אבל שאני רואה שיש לך עשרות אלפים של צפיות על הסרטונים שלך, ואני אומר, בואי נע, איך לא ידעתי מזה? אני אומר, טוב, כנראה שאני פספסתי פה בענק. אז א', כיף לפגוש אותך שוב אחרי כל כך הרבה שנים, וב' תודה, אני כבר צפיתי בכמה סרטונים,
למדתי גם על ישראל בק וגם על רוטשילד, אבל אני הייתי שמח לדעת קודם כל איך הגעת לזה, איך נכנסת לזה, איך העולם הזה נחשף בפניך, לפני שנגיד לך שכוח גדול לכל מה שאתה עושה. אז קודם כל אני שמח שצפית בסרטים ונהנית. מאוד. ואני אספר שזה קרה במקרה, זה לא תוכנן. זאת אומרת, אני עובד בתור מדריך טיולים. האמת היא שאני שומע את עצמי פעמיים, באמת, יש איזו אפשרות לשפר את זה, זה יעזור. ואני עובד בתור מדריך טיולים, ולפני, בזמן הקורונה, לפני שנתיים וחצי, שלוש, אז לא היו תיירים בכלל. היינו די מובטלים, לא היה מה לעשות. ועיריית צפת החליטה להביא איזה שהם משפיעני רשת, שנראה להם את צפת, והם יעשו סרטים ביוטיוב, שאולי יביאו תיירים. וראיתי, ואמרתי, וואלה, גם אני יכול לעשות את זה. לקחתי מצלמה, התחלתי לצלם, קצת ערכתי את הסרטים במחשב, והם זכו לתפוצה יפה. אבל זה היה נחמד, שעשע, אבל בתחילת המלחמה, מעכשיו, לפני שמחת תורה, זה לא היה מתאים לעשות סרטי טיולים, ממש לא אפילו. וגם, אתה יודע, התקופה פה בצפת, בצפון הייתה לחוצה, טילים נופלים, אזעקות, הילדים בבית, יש לנו ברוך השם 10 ילדים, אז לא היו במסגרות, היו בבית. וזו הייתה תקופה לחוצה. היינו צריכים להיות צמודים לבית. איכשהו מצאתי את עצמי התעורר שעתיים בשביל לנשום, קרוב לבית, ממש קרוב לבית. אמרתי לעצמי, טוב, בוא נצלם. יש פה קבר של אישה יקרה, לא מוכרת, בשם שרה לוי. הייתה אחת מהנשים הציוניות הגדולות ביותר בהיסטוריה היהודית, ומדהים שלא מכירים אותה. היא קבורה בתוך איזשהו חצר, איזושהי גינה שהיום שייכת לבית מלון. הבית מלון הזה בכלל סגור, ואין גישה בכלל לקבר שלה. והסיפור שלו הוא מופלא. אז אמרתי לעצמי, טוב, נלך להתפלא קצת על קברי צדיקים למען עם ישראל, ונצלם על הדרך. העליתי את הסרט הזה ליוטיוב, ואם עד אז הסרטים שלי קיבלו 1,000 צפיות, 2,000 צפיות, הסרט הזה פתאום קיבל 20,000 צפיות, 40,000 צפיות, 50,000 צפיות. הבנתי שמשהו קרה, משהו קרה גם בעם, וגם, לא יודע להסביר את זה. עד אז חשבתי שאנשים רוצים טיולים, רוצים להיות מעיינות, רוצים לראות מסלולים, נופים. רוצים גם סרטים קצרים של 2 דקות, 3 דקות, למי סבלנות לראות יותר מזה. פתאום העליתי סרטון של 15 דקות, עם סיפור עמוק, ומידע היסטורי מרתק, אבל שצריך להחזיק ראש, וזה קפץ. הבנתי שאנשים מחפשים תוכן. מחפשים תוכן, מחפשים משמעות, מחפשים איזשהו מסתרים לחיים שלהם. אמרתי, טוב, אולי צריך לשנות כיוון. העליתי עוד 2 סרטים בסגנון הזה, ופתאום זה קפץ מ40,000 צפיות ל140,000 צפיות. כל זה קרה בחצי שנה האחרונה. אני חושב שאנחנו עוברים בתור עם איזשהו תהליך. תהליך שאנשים מחפשים קצת יותר עומק. ולא רוצים להיות שטחיים יותר, לראות רק איזה מעיין, איזה נוף יפה, איזה תילום יפה, תן לנו עומק, תן לנו להבין את ההיסטוריה שלנו. אני גם חושב שבסרטים אני נוגע באיזשהו נקודה שהיא לא מוכרת. אמיתית ולא מוכרת. אמיתית ולא מוכרת. הסיפור של ההיסטוריה שלנו הוא כזה ש... אתה יודע, אני בתור מדריך טיולים, אז אותי לימדו שזה לא מה אתה אומר, זה איך אתה אומר. זה איך אתה מספר את הסיפור. ובהיסטוריה, מי שמספר את ההיסטוריה, ההיסטוריה היא סובייקטיבית, היא לא אובייקטיבית. כותבי ההיסטוריה בחרו מה לספר ומה לא לספר. ולפי האג'נדה שלהם. עכשיו, כותבי ההיסטוריה הציונית שלנו, הם היו אנשי העלייה השנייה והשלישית, בעיקר השלישית. והעלייה הזאת הייתה עלייה של חבר'ה עם אג'נדה מסוימת. אג'נדה חילונית, הרבה מאוד אנטי-דתית. ולכן הם בעצם מחקו את כל מה שעשו אנשי העלייה הראשונה, השנייה, שלא לדבר על העליות לפני כן. שהם כולם היו אנשים צדיקים, יראי שמיים, עובדי השם, שהמניעים שלהם היו מניעים של עבודת השם.
אם היו דמויות שאי אפשר למחוק אותם כי הם עשו יותר מדי כמו רוטשילד, אז הם הזכירו אותם, אבל בתור הנדיב הידוע, לא בתור איזה מנהיג מדהים שהביא גאולה לעם ישראל. ויש הרבה היסטוריה שנשכחה, האג'נדה השתנתה. זאת אומרת, היום יש אנשים שדווקא התורה והמצוות מעניינים אותם. אבל ההיסטוריה נשכחה. ויש לי איזשהו, אתה יודע, עניין אישי, אני פשוט נהנה מזה, לחפש את ההיסטוריה, למצוא את הדמויות האלה, ולהעלות את הסיפורים שלהם, ומסתבר שזה מעניין גם אנשים אחרים. אני חייב לספר שקראתי את, שמעתי את הסרטון שלך, שרגה, אולי הרב שרגה, אנחנו קוראים לך בשם הפרטי, מה שכתבת על, סיפרת על רוטשילד, אני הכרתי את רוטשילד, אפילו הייתי פעם באחוזה שהקימו לקבר שלו. אבל זה מדהים שלא ידעתי את הצד התורני והרוחני שלו. וזה מדהים לראות איזה עוצמה של אהבת השם, של קירוב להשם. אני אחרי שצפיתי בסרטון שלך, הלכתי להסתכל בנאום האחרון שלו, שהוא אמר כאן בארץ ישראל בביקור, והוא מדבר איתם על כך שההתיישבות בארץ ישראל היא זאת שהניעה את הצהרת בלפור. הוא אומר, דו לכם, מה שאתם עושים פה, ההתארות הגלטנת על מה שקורה, היא זאת שבסופו של דבר מניעה את הממשלה הגדולה, אז את הבריטניה, האימפריה הגדולה, היא הניעה אותה להוציא את הצהרת בלפור. זאת אומרת, עבודת הקרקע, העבודה הפשוטה שלכם היא מניעה מהלכים עולמיים, וזה כל כך אמיתי ונכון, וגם הוא כותב להם כמה זה חשוב שיבנו את הישוב על בני התורה והמצוות. ממש כך. הוא אומר להם, דרו לכם, המפתח הוא לא רק בעבודת הקרקע, אלא בערכיות, בתורה. ובאמת, אני למדתי מהסרטון הזה שהוא קנה מאות אלפי דונמים של אדמה, ודאג שבכל ישוב שהוא תומך, תהיה בית כנסת, תהיה תמורה, תהיה לימוד תורה. מדהים, פשוט מדהים. זה לא רק שהוא דאג לבתי כנסת, הוא דאג שבתי הכנסת ביישובים האלה יהיו מבנה מפואר, גדול ויפה, כמו שהיה להם באירופה. זאת אומרת, בית הכנסת הגדול בתל אביב, בית הכנסת הגדול בפתח תקווה, בית הכנסת בזיכרון יעקב, זה מבנים מפוארים ביחס להיום, בטח ביחס לאז. זאת אומרת, ההשקעה הכי גדולה ביישובים הייתה בית הכנסת. ובית הכנסת הוא סמל. בית הכנסת הוא סמל. הוא סמל של מה חשוב לנו. מה אנחנו עושים? מה חשוב לנו במה שאנחנו עושים. ובית הכנסת הוא המרכז. הוא הסמן המוביל. וזה מדהים שאנשים לא יודעים את זה. מחקו את זה בהיסטוריה. מחקו את הפן היהודי בהיסטוריה שלנו. והוא לא לבד, מדובר בעשרות אלפי אנשים שמסרו את הנפש לעלות לארץ ישראל ולהקים אותה, והמניע היחיד שלהם היה עבודת השם ואמונה בגאולת עם ישראל. עכשיו, זו היסטוריה שאף אחד לא מכיר. למה? כי מחקו אותה. מכירים אותה בתור מספרים, בתור הנדיב הידוע, בתור עלו 25 אלף איש. מי הם? מה המניעים שלהם? מה התורה שלהם? לא ידוע. ואותי זה תמיד סקרן. וזה מדהים שפתאום יש בזה עניין. מאות אלפי אנשים תופסים בזה. עכשיו, מה מדהים? שאני מקבל תגובות מכל העולם. גם תרומות. אנשים שולחים לי תרומות מקוסטריקה. מי בקוסטריקה זה מעניין אותו? אנשים שולחים לי סרטים שהם יושבים ביחד קהילות בצרפת, ויושבים ביחד ורואים את הסרטים האלה ודומעים ביחד עם הסרט מוקרן בגדול. אותי זה הפתיע, אני לא ידעתי שיש בכלל צמאון לדבר כזה בעם ישראל. זה משהו שקורה בחצי שנה האחרונה. אני חושב שהמלחמה פה גרמה לאנשים לשאול מה אנחנו עושים פה בכלל, על מה אנחנו נלחמים. זה נתון מעניין, מאוד מעניין. זה מרתק, מכיוון שאנחנו מנסים להבין, אוקיי, אתה יודע, אני רוצה להוציא אותו, אני רוצה להגיע לעשרות אלפי צפיות. ולפעמים דווקא הדבר הכי אותנטי והכי אמיתי והכי זה, ולא הדבר שחשבת עליו ותכננת אותו, ולפרטי פרטים, ומה אני אגיד ואיך אני אגיד,
אלא פשוט אתה פותח את הלב ומתחיל לדבר, ואתה רואה שזה אף. כן, אני חושב שזה גם באמת הסוד של הסרטונים האלה, שבאופן כללי הסיפור של יוטיוב וטיק טוק וכל אלה, זה שאנשים פשוט מעבירים את החיים שלהם ואת מה שהם חיים באמת, וזה מדבר לאנשים. הם מרגישים את האותנטיות, הם לא, הם מרגישים שלא מוכרים להם פה איזה משהו עם, שצבו יפה, אלא זה משהו אמיתי פה. זה באופן כללי. אבל באופן ספציפי לתוכן שאנחנו, שאני מעביר, אנשים מחפשים תוכן, אנשים מחפשים ייעוד, ואנשים מחפשים להבין מה קורה פה במדינה הזאת, מי הקים אותה ולמה. ומה שמכרו להם בבית ספר, לכולנו, במשך כל הדורות, חינכו אותנו על פוגרומים ברוסיה, ובגלל זה חיפשנו מקום לגור, זה כבר לא קונה. זאת אומרת, זה נכון, אבל היה עוד הרבה יותר, חוץ מרק זה. אני אספר לכם סיפור אישי. אני זוכר ש... למדנו בבית ספר, בישיבה תיכונית, על חידוש השפה העברית, אליעזר בן יהודה. ואני זוכר שאני נראה מוזר קצת הסיפור הזה, אבל אמרתי, טוב, נו, עד אליעזר בן יהודה לא דיברו עברית, ומי אליעזר בן יהודה חידש את השפה העברית. אני זוכר את זה, יום אחד אני חוזר הביתה, מדבר עם אבא שלי, ו... הוא קצת מחייך מתחת לשפה, מה שקוראים. ולאט לאט הוא אומר לי, מה זאת אומרת? הוא הולך כתבו את המשניות, הוא הולך כתבו את הרמב״ם, הוא הולך כתבו את כל ספרי השו"ת. ואיך נכתב המשנה הברורה, ואיך נכתב... מה זאת אומרת? כולם כתבו בעברית. מי לא כתב בעברית? כל הספרות של השו"ת נכתבה בעברית. אתה אומר, מה זאת אומרת? היום בישיבות מלמדים שמי שחידש את השפה העברית זה אליעזר בן יהודה, שפה שאתה נשפשת 2,000 שנה. כך כתוב בספרים. לא נכון. השפלו בעברית. אני אגיד לכם יותר מזה, אני עכשיו עובד על סרט, אתמול צילמתי אותו, על רבי עקיבא יוסף שטזינגר. שהוא דמות, חלק מכירים, אבל היא לא מפורסמת. לא מספיק מפורסמת, נגיד ככה. הוא כתב ספר שנקרא חברת מחזירי עטרה ליושנה הקדושה. וזה ספר שהוא פשוט חוזה את הקמת מדינת ישראל. איך להקים את מדינת ישראל, איך להקים בתי ספר, איך יבנו את זה כלכלית, איך יהיה צבא, צבא הגנה לישראל. אגב, הוא קורא לזה שומריאל ולוחמיאל, חיל רגלים וחיל פרשים. ושם הוא כותב שחייבים ללמוד בשפה העברית. שהשפה העברית חייבת לחזור להיות השפה המדוברת של עם ישראל. בשביל שהוא כותב את זה, הוא כותב כמו שברומניה גאים בשפה הרומנית, וכמו שבפולין גאים בשפה הפולנית, אנחנו היהודים צריכים לדבר בשפה היהודית. עכשיו הוא כותב את זה 30 שנה לפני הרצל. יש ספר שחוזה את הקמת מדינת ישראל, והוא פעל גם בפועל בשביל זה 30 שנה לפני שהרצל כתב את מדינת היהודים. ושם כבר כתוב, על זה שצריך להחיות את השפה העברית. עכשיו הוא היה רב חרדי, סופר חרדי, זאת אומרת, הוא חי ברובע היהודי בירושלים, והיה אחד מגדולי הדור באותה תקופה אפילו. ולא מכירים את זה, לא יודעים את זה. היה גם רב חלפון הכהן, בתוניס, היה לו חברה שנקראת דבר עברית. כך קרוב לך, דבר עברית. והוא חינך את הילדים בתוניס לדבר בעברית. כשהם עלו לארץ ישראל, הם ידעו כולם לדבר עברית. כי הרב חלפון הכהן, שהיה הרב הראשי של ג'רבה, הוא גם חינך אותם לקנות קרקעות בארץ ישראל, וגם לדבר עברית, וגם הוא, כמו רב שלזינגר, יש לו תוכנית איך צריכה לראות מדינה. צריך להקים בנק, וצריך להקים... ביטוח לאומי, ויש לזה שמות אחרים כמובן שכותב לזה, אבל ממש ככה, יש לו תוכנית שלמה. זה מדהים לראות את זה, ואתה פתאום, ממש, איך לא ידעתי? אני עמדתי בזמן ש... כן. כן, כן. בזמן שאני ככה התעמקתי וקראתי על זה קצת, אז גיליתי איזושהי דמות שאני לא הכרתי, שקראו לה רבי יהודה ביבס. וחקרתי על זה קצת וגיליתי שזה באמת אותה משפחת ביבס של החטופים היום בעזה. זה סרטון שעלית לפני 3 שבועות, אני רואה. נכון, נכון.
והעליתי אותו לא מזמן, חקרתי עליו קצת, רבי יהודה ביבס, חקרתי עליו, אני חייב לומר שהוא לא מקבל הרבה צפיות, כי יוטיוב הגיע למסקנה שיש שם חומר שהוא מזעזע את הנפש, אז הם לא מציעים לאנשים לראות אותו. אני מראה שם את הסרטון של החטיפה, של איך חטפו אותה מנשמע ביבס, ואני מסכים, זה קצת מזעזע, אולי עשיתי טעות שהעליתי את התמונות האלה. אבל זה כן נראה לי חשוב להעלות את המודעות. אבל תן לי להקריא פה כמה מהסרטים שיש לך פה. המסתערב הכמעט ראשון של צה"ל, גיבור ישראל. צבא השודדים החרדי, סיפור אישי מדהים על שודדים יהודים. האיש שחזת העתיד מעטים מכירים ציפורו. גיבורת ישראל שיצא לבדה מחוץ לחומות ובנתם מכספי יישוב. המיליארדר החרדי משיחי קיצוני שממן הקים מדינת ישראל. המשפחה החרדית שהקים מדינת ישראל, סיפור אישי. נחל ראש פינה זורם כל השנה. חבר'ה, יש פה... כנסו ליוטיוב. תעשו, אני עשיתי מנוי. שרגה שמידלר. פשוט מדהים. פשוט סרטונים מדהימים, ועם כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה... תגידי משהו, איפה אתה... כי אני הסתכלתי ביוטיוב על רוטשילד, וראיתי את הסרטון שלך של 20 ומשהו דקות. תקשיב, אתה לא יכול לקבל את כל המידע שלך מיוטיוב, מויקיפדיה. תראה, יש ספרים, עשיתי איזשהו מחקר, אבל אני חייב לומר שאני לא היסטוריון, אני לא אחד, זה לא המקצוע שלי, אני מדריך טיולים. אתה מביא המון מידע, אני מחפש בין השורות, זאת אומרת, בכל הספרים ובכל הספרים, אתרי אינטרנט שמופיע על איזושהי דמות, התורה והמצוות זה משהו שמופיע במילה אחת. אם באתר שהוא נגיד על רוטשילד, קרן רוטשילד, שהיום היא נחשבת לקרן חילונית למאדרין, לא יודע איך להגדיר אותה בדיוק, רחוקה מתורה ומצוות. אם שם מופיע בעמוד הראשון שהמניע של רוטשילד היה מניע אמוני דתי, אתה צריך להכפיל את זה פי 10. זאת אומרת, זה לא היה סתם אמוני דתי, זה היה המניע האמוני הדתי החזק של חייו. וכשאני מוצא את המילים האלה בין השורות, אז אני שם מחפש לחקור את הנקודה הזאת יותר. ואז אני מוצא עולם ומלואו שפשוט מסתתר בעיני הציבור. עכשיו, מה שהתחלתי להגיד על משפחת ביבס קודם, שרבי יהודה ביבס מופיע בספרים בתור הציוני הראשון. ככה הוא מופיע. עכשיו, גם בתור חוזה המדינה הראשון. ואגב, הוא היה רב ממוצא מרוקאי, שהיה רב ביוון, והוא היה חובק עולם, האמת. ובשנת התור, רגע אלפים תפרש, הוא יצא לגלות, שהוא הגדיר אותה בתור תיקונים לעם ישראל. אז זה מדהים לראות את זה בספרי ההיסטוריה, שהם לא מצליחים להבין מה זה תיקונים לעם ישראל. אז הם כותבים שם שהוא יצא לברר את מצבם הרוחני והמעשי של היהודים בקהילות השונות, כדי להבין מה צריך לעשות בשביל לשפר את מצבו של עם ישראל. זה תיקונים לעם ישראל. כאשר אנחנו יודעים בספרות התורנית שלנו שכשמקובל יוצא לגלות של שנה בשביל לעשות תיקונים לעם ישראל, דובר פה על משהו רוחני. דובר פה על תיקונים רוחניים, לא תיקונים מעשיים גשמיים. אז בתקופה הזאת הוא פוגש את רבי יהודה אלקלעי. בתוך הגלות הזאת הוא מתגלה אליו, כי בחלק מהכללים של הגלות היה שלא מתגלים. אתה מספר מי אתה. אתה לא ישן במקום אחד יותר מלילה אחד, ואתה מסתובב כנבד. זה חלק מהכללים של הגלות שהרבה צדיקים עשו באותה תקופה. ואז הוא מתגלה אליו, הוא מספר לו על זה ששנת אי אלפים תף ריש, זה השנה שבה הגלות צריכה להיגמר, הגאולה צריכה להתחיל, צריך להקים מדינה לעם ישראל, בארץ ישראל, צריך ללכת בכוח לכבוש אותה, להקים צבא, ורבי יהודה אלקלעי אומר שהוא נדהם מקדושתו ומרעיוניו, והוא שינה את כל השקפת עולמו, ובאותו רגע הוא הפך להיות, נקרא לזה, המשפיע הציוני הגדול הראשון. ובעצם יוצא שמי שחזה את המדינה, הקמת המדינה, ופעל בפועל הקמת המדינה, הוא הבבא סאלי של אותה תקופה. רב מרוקאי, רבי יהודה ביבס, ואף אחד לא מכיר אותו.
אף אחד לא שמע עליו. יש סמטה קטנה בנחלאות עם השם שלו, שנקראת על שמו. אבל זה הדבר היחיד שמזכיר אותו. בכל ספרי ההיסטוריה שלומדים בבתי הספר, שלומדים באוניברסיטאות, כלום, לא מזכירים אותו. והנתונים האלה מדהימים, הם נמצאים שם, ואני מבחינתי רק, אתה יודע, אני בתור אחד שנהנה מזה, חקרתי את זה טיפה על הדרך. אבל בעקבות זה שההצלחה הגדולה של הסרטים האלה, אז פשוט נכנסתי לזה. וזה מדהים כמה ים של היסטוריה יהודית יש שם, שלא מוכרת בכלל. וזה מה שאני משתדל, הוציא לאור, ומסתבר שזה מעניין אנשים. שמה מדהים שאנשים ביקשו ממני מכל העולם לתרגם את זה לשפות אחרות. וצריך להגיע לזה, מתי שהוא נגיע לזה. בעזרת השם, חשוב. בהחלט חשוב. תשמע, זה פותח את העיניים לעם ישראל. אומרים שהוא השפיע על הרב אלקלעי. רבי יהודה ביבס, כן. הוא זה שגרם לרבי יהודה אלקלעי להיכנס לתוך הסיפור הזה. הוא נפגש איתו, סיפר לו, כן. והאבא של הרצל גדל באותה קהילה. האבא של הרצל הוא היה השמש הגבאי של רבי יהודה אלקלעי. זאת אומרת, יש מקום להניח שהוא בסופו של דבר ישפיע. כנראה. אומרים שהיה צאצא שהוא לאור החיים הקדוש. רבי יהודה ביבס. רבי יהודה ביבס היה מצד אימא שלו. אימא שלו הייתה, מה שמופיע בספרים, שהייתה קרובת משפחה של האור החיים. כשאתה אומר קרובת משפחה, זה יכול להיות בדודה שלישית, וזה יכול להיות אחות. אבל אם על דמות כזאת שלא מצוינת ולא מוזכרת בכלל, הנתון הזה כן מצוין, אז כנראה שמדובר בקרבה מאוד גדולה. במיוחד גם שמדובר בקרבת שנים. זאת אומרת, ככל הנראה, הוא אחיין של האור החיים, של רבי חיים בן עטר. שבתור מזה, אבא שלו נפטר בגיל צעיר, כשהוא היה צעיר מאוד. ואימא שלו הלכה לבית תוריה. זאת אומרת שבפועל, יוצא שהוא גדל, ממש כמו שהאור החיים בן עטר, כמו שרבי חיים בן עטר, הוא גדל אצל סבא וסבתא בן עטר. ומשם הוא ינק את תורתו. מיותר להסביר שאור החיים הקדוש ואבי אבות ההתיישבות בירושלים, שבמסירות נפש עילאית הוא עולה לירושלים, הוא מושך איתו אחריו קבוצה של אנשים, ובונה ישיבה בירושלים שקיימת עד היום. ממש אבי אבות הציונות מעשית ורוחנית. גם כל ספרו, כל הפירוש של התורה וכל מה שהוא כתב זה מתוך חיבור לארץ ישראל, וגם הוא כותב שזה תפקידם של גדולי ישראל לעורר את עם ישראל לחזור לארץ ישראל, לגאולה. זה מדהים. הדברים האלה הם כל כך חשובים. אני זוכר שגם למדתי בזמנו על רבי נחמן מנדל ויטבס, אתה פתאום מזמין את גודל הבן אדם. איזה דמות, איזה אישיות, איזה רוחניות, איזה עוצמות רוחניות. אתה אומר, מישהו מסתכל בהקדמה של הספר התניה, הוא רואה שהתניה כותב, למדנו את זה מרבותינו שבארץ ישראל, הכוונה אליו. זאת אומרת, בא לתניה, אדמו"ר, כן, עומד לי רבי נחמן מנדל ויטבס, אז מי זה היה הבן אדם הזה? גם מעניין לציין, אם הרב הזכיר את רבי מנחם מנדל ויטבס, שכל המנדי היום בחב"ד, הם כולם בסופו של דבר קוראים על שמו. מנחם מנדל, כן. זאת אומרת, האדמו"רי חב"ד, האדמו"ר האחרון, רבי מנחם מנדל שניאורסון, נקרא על שם רבי מנחם מנדל מויטבס. וכל המנדי היום בחב"ד, כולם קוראים בסופו של דבר על שמו. אתה יודע, בתור מדריך טיולים אני מסתובב במקומות. זה מדהים אותי לראות שיש שני בתי קברות שנמצאים מאוד קרובים אחד לשני בטבריה. אחד זה בית העלמין כנרת, והשני זה בית העלמין העתיק של טבריה שבו קבור רבי מנחם מנדל ויטבס. ואתה רואה את ההבדלים. קודם כל, בית העלמין כנרת זה איזשהו, נקרא לזה, מוקד העלייה לרגל. אין תלמיד בבית ספר יסודי במדינת ישראל, אני מתכוון בחינוך הממלכתי, שלא מגיע לפחות פעם אחת לבית העלמין הזה. זאת אומרת, אלה הם גדולי האומה של הציונות, קבורים שם.
רחל המשוררת, ורץ קצנלסון, נעמי שמר וכו'. גם גיבורי התרבות וגם הלב דלת גורדון וגם גיבורי הציונות. בית העלמין הזה מטופח, יפה, מרשים, מושקעים שם המון כספים כזה לפתח את המקום, להנגיש אותו לציבור. בית העלמין צמוד אליו, שבו קבור רבי מנחם מנדל ויטבס, כשבאמת באמת היה ראש רצי הציונות, העלייה החסידית לארץ. שבו קבור רבי ישראל משיקלוב, שהיה המנהיג של עליית תלמידי הגרא, שגם אותם אפשר להגדיר בתור ראשי הציונות, הראשונים שיעלו לארץ. הם בספרי הציונות, בספרי ההיסטוריה, אפילו לא מוזכרים, כן? מוזכרים בתור איזה משהו שקרה במקרה, לפני כל העלייה הציונית. היישוב הישן. היישוב הישן, בדיוק. עכשיו, בית העלמין הזה, בית העלמין הזה מוזנח. מוזנח עד כדי כך שאין מקום לאוטובוס לחנות. אין שבילים ללכת. אין ניקיון בסיסי. ואתה רואה ממש את ההבדלים בין בית העלמין אחד ובית העלמין לידו, צמוד אליו. עם ההשקעות, השקעות של המדינה, כמה כסף משקיעה בשביל לטפח את המקום ולהנגיש אותו. ויש פה תפיסה. יש פה תפיסה של מדינת ישראל במשך 100 שנה. והדברים משתנים עכשיו. אנשים מתחילים להבין שהסיפור שסיפרו לנו הוא טיפה שונה. החבר'ה לא שהגיעו לפני העלייה השנייה והשלישית, לא רק חיו מכספי חלוקה. הם היו, פעלו, עשו במסירות נפש עילאית בשביל להקים פה את המדינה ובשביל להביא את עם ישראל חזרה לארץ ישראל. מבחינתם זו הייתה גאולה. על רבי חיים בנתר, למשל, רבי חיים אבולעפיה כותב עליו, אומר עליו, חיים משיח שמו. ככה רבי חיים בנתר כותב בספר שלו, באור החיים. יש כאלה שאומרים שזה נאמר עליו, על רבי חיים אבולעפיה, שהוא המשיח. יש כאלה שאומרים שהוא התכוון על עצמו. משיח חיים שמו, רבי חיים בנתר. והם פשוט פעלו מתוך מניע משיחי, גאולה לעם ישראל. וזה מדהים שכל זה נשכח, נשכח, נעלם. ומסתבר שאנשים צמאים לשמוע את זה. רוצים ללמוד מזה לימינו, כי אני חושב שהמלחמה עכשיו היא פשוט העלתה לאנשים את באמת השאלות המהותיות. הרי לפני המלחמה כולנו זוכרים את האווירה שהייתה פה. שהיא מלחמת תרבות, מלחמת תרבות שהייתה פה. ופתאום איזה מלחמה, ואנשים שואלים את עצמם, באמת אני נמצא פה בארץ רק בשביל לאכול גלידה בגלידריה בירושלים, או לקנות בקניון בתל אביב, בשביל זה אני פה. שמה אני יוצא למלחמה? אני עלול למות. שמה אני עושה את זה? למה אני פה? אנשים רוצים להבין, רוצים להבין. אני חושב שהם רוצים להבין ולפעול. כלומר, אתה אפילו מסתכל בבחירות שהיו ביומיים האחרונים, ואתה רואה את הבחירות האמוניות למפלגות שהן מייצגות אמונה. ובנוסף, גם מפלגות שהן לאו דווקא אמוניות, שהתחילו להכניס אנשים אמוניים בתוך המפלגות שלהם. ואתה רואה מהפך. אתה ממש רואה מהפך. וזה רצון העם. אני אספר לכם דבר מרתק. פעם קיבלתי מאיזה מכללה דתית ספר על הציונות הספרדית. אמרו לי, תראו, אנחנו עכשיו כותבים על הציונות הספרדית. אמרתי, וואו, נחמד לראות את זה. קראתי, ואז אני קורא שם מאמר על העלייה מעיראק. מי שיודע, זה אחד הדברים המדהימים, שהעלייה מעיראק היא פעילית, כי כמעט כל יהודי עיראק נמצאים בארץ ישראל. בוא נאמר, רוב מוחלט, בסביבות 90% או יותר, שכמעט אין דבר כזה, אני חושב, בעולם. מדהים. רוב מוחלט נמצא פה. אין ספק שזה בדחיפה של הבן איש חי, שפעל, ששלח את כל הגדולי התורה של בגדד לארץ ישראל, ביניהם את סבא שלי, ואת הרב פתאיה, ואת הרב מוצפי, ואת הרב, וכולם, כל הרב צדקה, להקים פה ישיבה, הוא השקיע פה בירושלים. בקיצור, אני כותב לו, קורא מאמר אקדמי, שמסביר שהרב בן איש חי היה נגד ציונות, נגד עלייה לארץ ישראל, ואז הוא נקלע לשאלה,
אז איך זה יהודי עיראק עלו לארץ ישראל? אז הוא אומר, היה איזה מורה אחד, שמעולם לא שמעתי את שמו, שהוא זה שדאג שיהודים עלו לארץ ישראל. אני אומר, אתה הגיוני? אתה ממציא לתיאוריה מופרכת, העיקר לא לומר שהבן איש חי הוא זה שדאג שכל היהודים, ואני יודע הרי מידיעה משפחתית איך זה קרה, ולא רק, אתה רואה בכתבים שלו, כמה הוא מדבר על החשיבות של ארץ ישראל, הוא מדבר מילה אחת על ארץ ישראל, בלי סוף. מישהו פשוט לא מכיר את הספרים שלו, לא מכיר מה הוא כתב, לא מכיר מה הוא עשה, כותב פרופסור מאמר אקדמי, ילמדו אחר כך התלמידים איתו, הפרופסור כתב, ומה אתה רוצה? וככה מעצלים תודעה שקרית. וכתוב שירושלים נקרא עיר האמת, אז הגר"א כותב, הגאולה מגיעה מזה, שיגידו את האמת. לא רק יגידו את האמת מה שקרה בשמחת תורה, אלא יגידו את האמת בכל מקרה. ותספר את האמת, אז הגאולה תגיע. אל תספר את זה לשלחנו. אני חייב לומר לא דיברנו על זה, אבל באמת לא רק שמחקו את היהדות מההיסטוריה הציונית, יש עוד נתון. נתון שעוד יותר מחקו אותו. וזה העלייה המזרחית. העלייה הראשונה, למשל, עלו 25 אלף אנשים, מתוכם 50% היו תימנים. תימנים, והרב הזכיר את העלייה העיראקית, גם. מישהו יודע עליהם משהו? מי הם היו? מה המניעים שלהם? מה הם עשו? כלום, מחקו אותם. מחקו אותם מההיסטוריה. עכשיו, הייתה פה תמיד בארץ ישראל הייתה קהילה שנקראת מוסתערבים. אנשים אפילו לא מכירים את המילה הזאת. יש אשכנזים, יהודים שהגיעו מאירופה. ספרדים, יהודים שהגיעו מספרד וצפון אפריקה. אבל יש מוסתערבים. מוסתערבים זה יהודים שמעולם לא עזבו את ארץ ישראל. נכנסו לארץ, יהושע בן נון נכנס אותם למצרים. משה רבנו, יהושע בן נון. ומאז הם פה. מישהו יודע עליהם משהו? מספרים? איפה הם גרו? איזה דמויות היו שם? מה הם עשו פה? למשל, משפחת בק, שעשיתי את הסרט, הופתעתי לגלות שהמשפחות שהצטרפו אליו להתיישבות הראשונה בארץ, בהר מירון בג'רמק, היו עולים מתוניס, ואני חושב שזה היה גם ג'רבה. לא, מרוקו. מרוקו ותוניס. מי הם היו? כמה אנשים? מה הם עשו? מה המניעים שלהם? כלום, זה לא מופיע בספרי ההיסטוריה בכלל. בכלל. זאת שאלה, שאלה. קודם כל אני מבין את האנשים שהעלימו את זה, כן? אין להם אג'נדה. וצריך לדעת שכשקוראים איזשהו מאמר אקדמי, הוא מושפע מאג'נדה. וצריך לקחת את הדברים ברבון מוגבל ולחקור בעצמך. עכשיו, מה שכן, אני חושב שמוטל עלינו, זה לשחרר את המידע הזה. אם באקדמיה לא משחררים אותו, לא חוקרים אותו, הפוך, מסתירים אותו, מישהו צריך לשחרר אותו לעם, לא? מישהו צריך לספר להם את ההיסטוריה האמיתית, כמו שהרב אומר. שגאולה תבוא עם האמת אצל האור. מישהו צריך לעשות את זה. ואף אחד לא עושה את זה. אני במקרה עושה את זה על הדרך. אבל מסתבר שיש ביקוש הרבה יותר גדול ממה שאני מסוגל לתת. וצריך לעשות את זה. אני מאמין שזה יקרה. אני עושה את המעט שאני יכול, ואני מאמין שזה עוד יקרה. אני זוכר שכנתי ילד צעיר או נער, אז אבא הראה לי את הספר שהיה מונח על שולחנו קבוע על שבחי ארץ ישראל של הסוס דבש. זה היה מדהים, תרי"ג שבחים על ארץ ישראל. זה היה פשוט מדהים, 500 שבחים על ארץ ישראל. וזה הוא היה בארץ ישראל, גר בירושלים, בנה את השכונה הראשונה כנראה מחוץ לחומות, ועודד את האנשים לעלות לארץ ישראל, ואומרים שרבי יעקב, רבי יעקב אבוחצירא, כשעלה לארץ ישראל, עלה בשביל לפגוש אותו, לראות מה זה הדבר המופלא הזה. הוא אומר, מה זה יהודי? יש יהודי, רב בארץ ישראל, בונה שכונה חדשה בירושלים, ואני נמצא במרוקו? עזב את הקהילה שלו במרוקו, למרות כל הניסיונות לשכנע אותו להישאר שם, ועולה לארץ ישראל. הוא לא מצליח להגיע, אבל המשפחה של אמא שלי, משפחת שלוש, מגיעים בעקבותיו. עולים לארץ ישראל, עולים ליפו, אחר כך עולים לירושלים.
לא מבינים, זה השליחות. וזה הכל עוד לפני מלחמת העולם הראשונה. התקשר אליי לפני שבועיים מישהו שהוא צאצא של המסתערבים. שאלתי אותו, איפה ההיסטוריה שלכם נעלמה? למה לא יודעים עליכם כלום? אתם נמצאים פה בארץ ישראל אלפי שנים. מי הרבנים שלכם? איפה גרתם? מספרים. מה עשיתם בשביל גאולת עם ישראל? כלום, כלום. והוא אמר לי, תקשיב, האמת היא שלא יתעסקו בכתיבה. כותבי ההיסטוריה לא היו מהאג'נדה שלנו. ואומר לי, יותר מזה, היה אחד שכן חקר. בן צבי. נשיא מדינת ישראל, בן צבי. חקר את המסתערבים, הוא האמין שצריך לחקור את היהודי השורשי, ושהמסתערבים הם היהודים השורשיים של ארץ ישראל, ושאנחנו צריכים את היהודים החדשים בארץ ישראל לעצב בדמות הזאת. לכן הוא חקר אותה, הוא השקיע הרבה בפקיעין, שכנע את משפחת זינתי לחזור לפקיעין, מרגלית זינתי שעדיין חיה שם, וכתב על זה מחקר שלם. שאלתי אותו, איפה המחקר? אז הוא אמר לי, בן גוריון חלק עליו. בן גוריון אמר לו, אנחנו צריכים לעצב יהודי חדש, ישראלי חדש. והפוך, אם אתה תוציא את המחקר הזה לאור, אז יערוס את היהודי החדש. והוא ביקש ממנו לגנוז את המחקר, והמחקר נגנז. אני לא בדקתי את זה, הטענה שלו. אני לא בדקתי את זה, אני לא יודע להגיד אם זה נכון או לא, אבל זה מה ששמעתי לפני שבועיים. וזה המצב עד היום. ובהחלט צריך לשנות אותו. אני עשיתי סרט על משפחת אבו, משפחת אבו מצפת, רב בטח מכיר אותם היטב. שזה גם משפחה שעשתה כל כך הרבה, וכל כך לא מוכרת. היא אפילו לא מוזכרת בספרי הלימודים בבתי ספר. הם היו גואלי אדמות ענקיים, חצי מהצפון היה שייך להם. והם הקימו את המושבות הראשונות, נגיד ראש פינה. פתח תקווה נחשבת להם המושבות, אבל ראש פינה הוקמה טיפה לפני כן, נעזבה, ואז הוקמה שוב. אז בזמן שהיא נעזבה, הוקמה פתח תקווה, אז היא נחשבת להם המושבות. והאדמות עליהם הוקמה ראש פינה, זה אדמות של משפחת אבו. משפחת אבו תרמו אותם. כולם יודעים שרוטשילד תרם את המושבה. אבל את האדמות זה לא רוטשילד תרם, זה אבו תרמו. הם הקימו את היישוב היהודי ממירון, באדמות משמר הירדן, יסוד המעלה, כל אלה זה על האדמות שלהם. מישהו שמע עליהם בכלל? מישהו מכיר אותם? ואין להם שתי חסרונות. מדובר ברב וממוצא מזרחי. ולכן נעלם ההיסטוריה. וואה, איזה חסרונות. מי היה מאמין? זהו, אז ברוך השם שהמציאות השתנתה. ברוך השם שהנתונים האלה מעניינים את האנשים. תראו, אני גם חייב לומר שאני לא מאשים את האלה שכתבו את ההיסטוריה, לא מאשים אותם. כי בלימוד תורה אנחנו יודעים, ככה מופיע בספרים, שאדם לומד תורה לפי שורש נשמתו, הנצפתי, אז זה הדיבור שלנו. ואדם לומד תורה לפי מה ששייך לו. ככה הוא מבין את התורה וככה הוא גם מעביר אותה הלאה. זה נכון לא רק בתורה, גם בענייני העולם הזה. האנשים שכתבו את ההיסטוריה, למדו את ההיסטוריה לפי השקפת עולמם. וזה מה שהם הבינו, זה מה שהם כתבו. הם ניסו להשפיע על המציאות לפי השקפת עולמם. הם לא עשו את זה מתוך רוע. הם עשו את זה מתוך זה מי שהם, זה מה שעניין אותם, זה מה שהם חקרו, וזה מה שהם הבינו גם. אבל היום יש אנשים אחרים שמחפשים אמת אחרת. זה התפקיד שלנו, לספר אותה. אז כל הכבוד שאתה עושה את זה. ממש כל הכבוד. אבל אתה עושה את זה בצורה כיפית. חייב להגיד, היה לי ממש כיף לשמוע את הסרטונים האלה, לראות אותם. לראות אותך מטייל בארץ ישראל, מגיע למקווה של משפחת בק, ושומע את הסיפור על בית הדפוס, ושאתה מביא דוגמאות ממש מהחיים, ואתה פותח ספר, ואתה מראה לנו שהדפוס באמת יתקיים בצפת, והחותמת שם נמצא של צפת, ואת השנה. אתה אומר, שמה, הוא מגבה, אבל מביא את זה לחיים. מביא את זה לחיים, פתאום אתה מבין, שמה, אתה יכול להיכנס לבית מדרש, או אפילו בבית שלך, לפתוח ספר ישן שיש לך, ולראות, בואי נה, אותו היסטוריה שאתה מחבר אותנו אליו, הוא נמצא בפתחנו. שאתה מסתובב בצפת, ואתה מסתובב בירושלים, ואתה רואה שמות של רחובות.
אז כמו שהיום צריך להיות אדם גדול כדי לקבל, לקבל את, את הרחוב שיקרא על שמך. גם אז, אז אם יש רחוב שקראו לו בק, אז כנראה שהיה יהודי גדול שקראו לו ישראל בק, ואם יש רחוב רוטשילד, אז כנראה שבאמת היה אדם גדול שקראו לו רוטשילד. וכדאי להסתכל, כדאי לראות, כדאי, זה אני... אני ממש, ממש לכולם להיכנס ליוטיוב ולהיכנס לעמוד שלך, שרגה שמיידלר, שין מם יוד דלד למד רייש. ברוך השם, אלפי מנויים ומאות אלפים שצופים בסרטונים שלך. פשוט כיף, פשוט פשוט כיף. ואתה עושה את זה בצורה נעימה והיא מאוד אותנטית. אני ברוך השם מכיר אותך ויודע ש... הדרך שבו אתה מדבר תמיד, זה הדרך שבו אתה מדבר בסרטון פה. עוד לא זכיתי להיות איתך בסיור בצפון, אני חושב שאתה עושה את כל הארץ ולא רק את הצפון, אבל עוד לא זכיתי להיות איתך בסיור, אבל בעזרת השם. אני חושב שהיינו באיזה סיור ביחד בצפת לפני 20 שנה, אני חושב, אם אני זוכר נכון. יכול להיות? תזכיר לי, יכול להיות, אבל... הבאתם איזה קבוצה לשבת של ה-OU, אני חושב, היינו ביחד, עשינו איזה סיור. לא, לא, אתה מזכיר לי, צודק, צודק. 20 שנה זה היה מזבק. צודק, וגם יש לך אנגלית תורה, אני זוכר. פחות או יותר, כן, משתדי. ברוך השם. הרב שמואל. כן. אנחנו חייבים להיסחף, להיחשף לעוד הרבה פנינים כאלה שיש בצפת. כן. אנחנו חייבים, הפנינים האלה יחשפנו פנינים ענקיות, לא פנינים, אוצרות על... שהיו, שקיימים, כדבר רוחני שהיה בעולם לא פג, הוא נמצא. רוטשילד זה אישיות רוחנית, שכמו שאתה אומר, יעקב לא מת, ומשה לא מת, והתנועה הרוחנית הגדולה של רוטשילד קיימת. אז נכון שהוא העלים את עצמו, והיה צנוע וענה, ולא רוצה שידעו שזה הוא, אבל בסוף, אנחנו צריכים לדעת, להתחבר אל השורשים שלו, שהם השורשים שמצליחים גאולה בעולם. אני ממש שמח על השיחה הזאת. אני מספר על עצמי, לי זה עשה דברים מאוד טובים לראות את הסרטונים האלה. ממש אני לומד אותם, אני ממש מרגיש חובה חינוכית, שתלמידי ישראל כולם ידעו אותם. זה משימה של כולנו. תהיה בהצלחה. אמן. תודה רבה רב, באמת שני הרבנים, הרבה וירב שמואל. אין מה להשוות, אבל תודה. אנחנו נגיד לך תודה ענקית רב שרגה. תשאר איתנו על הקו, אנחנו עוד רגע נשים פה שיר שיחבר אותנו לארץ ישראל היפה. תודה ענקית למיכאל אנקרמן, תודה לדניאל בן יוסף, תודה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. תודה לרב שרגה שמידלר, שאני משתף שיש לך הרבה מאוד מנויים חדשים וצופים חדשים אחרי התוכנית הזאת, כי לא סתם הרב שמואל ואני מתלהבים מה שעשית פה, יש פה באמת עומק וטוב. אז מי שרוצה לחנך את הילדים שלו, מי שרוצה לתת לילדים שלו תוכן, שאתה רוצה, לא יודע, לתת להם להרגיש את החיבור לארץ ישראל, לעם ישראל, פשוט מדהים. יש לך 100 ומשהו סרטונים כבר, שברוך השם מה לצפות, איכותי. אז תודה לך, אנחנו עושים פה את האקטואליה היהודית לערב שבת פרשת כי תיסה תפשין פי ד'. תודה ענקית לבורא עולם, על כל הטוב שאתה נותן לנו. כאן אבי ביום מסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר, כמו כל יום שישי, אנחנו נהיה פה כאן ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה, בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו הרבה הראשי של העיר צפת. לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה.